אלוהים, אלוהים, אני לא צעירה, אלוהים, אני לא צעירה. שמע ישראל, אלוהים, לא אותי, מה עשיתי בחיים, אלוהים. לא אותי, מה עשיתי בחיים, אלוהים. תיקח את דוד עובד, תיקח את עובד, תיקח את החברה שלו המיונז. אלוהים, מה עשיתי בחיים, אלוהים. לא אותי. בין קצת לפני מד"א, בין תל חי למד"א. פה עדיין כתופים של רכבים, יש לנו פה שתי רכבים שנפגעו, כוחות של קריית גת כיבוי נותנים מענה לכיבוי הרכבים. יש לנו פה פגיעה בבית כנסת, פגיעה בבתי קרקע, כוחות של קב"א קריית גת נותנים מענה לכיבוי עכשיו של שתי רכבים בוערים, ככל הנראה כתוצאה מרסס. יש לנו פה פגיעה במבנה כמו שאתם רואים, כוחות מתחילים גם בסריקה למציאת לכודים, פצועים, המון כוחות נמצאים במקום.